פעם האחרונה שהוא התנהג ככה לחברת כנסת, היא נהייתה שרה. אבא. זה נכון, זה נכון. יכול להיות שאת בדרך. אתה שואל אותי באיזה סעיף אנחנו אחרי שאתה מאחר? לא, אתה תשאל את מי שיושב לצדך. סעיף 8. אז תהיה בשקט עכשיו, ממש. לא, אני לא ענה לך כמו ילדה טובה. האירוע שלנו מהבוקר תופס תאוצה. אה, שדיברת לא יפה. בסדר, אני סולחת לך. פעם האחרונה שהוא התנהג ככה לחברת כנסת, היא נהייתה שרה. אבא. זה נכון, זה נכון. זה נכון, יכול להיות שאת בדרך. האמת שכיף לי בכנסת.